שלום לרב דנסור, מה שלומכם הרב? ברוך השם, ברוך השם, מה קורה? אנחנו מתקדמים לקראת יום כיפור, ובעזרת השם אנחנו מקווים שכמו אצל שלמה המלך, שלא יום כיפור, שהגאולה תגיע לפני כן. מן כן ירצה, בעזרת השם. עכשיו, חלק מהדברים הרב לפני היום כיפור זה בעצם שעם ישראל צריך להתכונן, לעשות תשובה, ולבדוק את המעשים שלו ולראות איפה אותה. יש הרבה נשמות שרוצות לעשות נכון, של חוזרים בתשובה, של חרדים שעברו מלידיים במקומות אחרים, ובעצם נפלו לתוך איזשהו דברים מסוימים, סוג של כתות שנמצאות מוחבאות בתוך כל מיני מקומות. אז מה הרב אומר על העניין הזה? טוב, קודם כל בוא נתחיל עם עצם העניין שאנחנו רוצים לדבר עליו, ועל יום הכיפורים. קודם כל, אני אכלול את הדברים, את דבריך בכלל הדברים שאני אומר. הדבר ראשון, יום הכיפורים זה יום החתימה, יום שבו נחתם דינו של האדם, ולא רק של האדם, אלא גם של העולם, במשך השנה הבאה. מדובר בשבת שבתון, ובעיקר השנה, כשזה יוצא, וגם יוצא בשבת. כן, אז מדובר ביום קדוש. ובאותו יום קדושה עצומה, מהירה, מהירה לכולנו. ואדם, כל אדם צריך לראות איך הוא הולך לנצל את הקדושה העצומה הזאת שמהירה בעיצומו של יום. נכון שמתכפרים חטאיו של האדם, מתכפרים עוונותיו, אבל לא מדובר רק על סליחת חטאים וכפרת עוונות, לא רק על זה מדובר כשמדובר על יום הכיפורים. מדובר על חיבור אל האלוקות, וחיבור גם במובן החיובי, לא רק במובן של סור מרע וניקיון מהבנות, אלא ההתהרות וההתחברות והחזרה לאן שהיינו צריכים להיות לפני שחתנו בחטא העגל, לאחר שפסקה זוהמתם של ישראל כשעמד במעמד הר סיני. ולמה אני מתכוון? אני ידוע שעם ישראל, כן, החטא של אדם הראשון, כן, הכל ילוד רחם, בעצם יש פה את זוהמת הנחש, והמשך דחיבי, ערס הנחש, זוהמת הנחש, פסקה כשעם ישראל, ויחן שעם ישראל כאיש אחד בלב אחד כנגד ההר. ולמעשה, אם עם ישראל היה חוטא בחטא העגל, אז הם היו כמהלכי השרת. ובשלב הזה כבר היה מתוקן החטא של האדם הראשון, משה רבנו היה מלך המשיח, הכניס את עם ישראל לארץ ישראל, בונה את בית המחירה, ובזה הייתה מסתכמת ההיסטוריה שלנו. היינו נכנסים לעידן האלוקי החדש, שהוא עידן שבו חוזרים אל החיים האידיאליים, החיים השלמים שבגן עדן מקדם. אבל לא זה מה שקרה. ובעקבות החטא של האדם הראשון, זאת החטא של האדם הראשון, החטא של בני ישראל כשהם חטאו, משה נאלץ לעלות שוב פעם למרום בראש חודש אלול. זאת אומרת, כך הדברים הם מתגלגלים, שבוו וסיוון יום מתן תורה, עם ישראל לומדים ונמצאים נוכחים במעמד הקדוש והנשגב של קבלת התורה. אבל הלוחות עדיין לא ירדו. בזין בסיוון משה רבנו עולה למרום, מיד אחרי המעמד הנשגב של מעמד הר סיני, למחרת היום הוא עולה. והוא עולה ל-40 יום ויורד בי"ז בתמוז, וכשהוא רואה את העם ברעו, כפרעו אהרון לשמצה, הוא משבר את הלוחות. כאן מסתיימת התוכנית הראשונה, שהייתה אמורה להיות קצת שונה בהיסטוריה, ולשנות את כל זווית ההיסטוריה הייתה משתנה, אם עם ישראל לא היה חוטא בחטא העגל. אבל
הרב, הערב רב הפתיע אותם בחטא העגל, ורצינו להשמיע לכם משהו על ערב רב ולשנייה אחת, אז בבקשה. הניחו לעם ישראל, כי עם ישראל הם קדושים. כל עם ישראל קדוש. גם הערב רב. גם הערב רב. שמעתם מה אומרים אנשים שמצדיקים את הדברים? מה אתם אומרים על זה הרב? אנחנו לא חושבים שהערב רב הוא קדוש. הערב רב הוא לא, בעיקרון הוא לא... זה מדובר על מי שאומר אגב מבין, מי שעתיד בעזרת השם להיגאל, זה מהערב זהר, שהם בעצם אולי עושה דברם כי הם נשלטים על ידי הערב רב, אבל ראשי הערב רב ומכתיבי האג'נדה הזאת הם בעצם הם אינם מישראל, הם אינם בגדר ישראל, גם אם בעצם יש להם מלחמה עם התוכנית האלוקית, עם החזון היהודי. זה לא נכון שמשה רבנו רצה להציל את ה... הביא איתו במצרים, גם בקדוש ברוך הוא לא הסכים על ידו, ובגלל זה יש לנו את חטא העגל. למעשה מי שנלחם באחרית הימים בערב רב זה משה רבנו. זה כל עניינו, להפריד את הערב רב ולהסיר אותו מישראל, כדי באמת להפריד בין, בין הקודש לבין בין הקדוש לתמה. שמענו פה את מי שתומך בנסיעות לאומן, זה אותו אחד ששמענו פה כרגע. כל פנים, אנחנו לא יודעים על מי להצביע ולומר, הוא ערב רב, הוא לא ערב רב, זה לא התפקיד שלנו, אבל כל פנים יש כזה מהות, והמהות הזאת היא בוודאי מהות שלוחמת כנגד החזון של התנ"ך וכנגד שמירת התורה והמצוות בדיוק ודקדוק, כדי קראי וכדי קראות, על פי תורת משה ועל פי ההלכה, על פי התורה שבעל פה בשלמותה. ככתבה וכלשונה, כדברי הש"ס והפוסקים. כל פנים, התוכנית של הלוחות השניות התחילה, והתוכנית של הלוחות השניות מבוססת על תשובה. מסיבה אחת, כי אחרי חטא העגל, אנחנו כולנו, כל עם ישראל, הופכים להיות בעצם בעלי תשובה. התוכנית של הלוחות השניות, אומנם בעצם משה רבנו עולה למרום, באלף אלול, ולכן אנחנו מתחילים את הסליחות, חודש הרחמים והסליחות, ואחר כך מוסיפים עוד 10 ימים, תסרתי מתשובה, סך הכל 40 יום, משה רבנו יורד ביום הכיפורים, וחשוב לזכור מה המשמעות של היום הזה. זה היום שבו בסופו של דבר ירדו הלוחות השניים ממרום על ידי משה רבנו, הוא בעצם עיצומו של יום הכיפורים. למעשה, אנחנו יודעים שיום הכיפורים עצמו יש לו קדושה מיוחדת, כיום שבו ירדו הלוחות השניים ומשה רבנו יורד, ואנחנו עד היום אחוזים בתוכנית של הלוחות השניים, אבל היום הזה, עצם היום, מחפר. שלא לא, לא, לא מצאנו כזה דבר בימים אחרים שעיצומו של יום מחפר, כי ביום הזה יחפר עליכם וטהר אתכם מכל חטאותיכם, לפני השם תתהרו. התורה אומרת בויקרא, והצום עצמו הוא צום מפורש בתורה, שלא כמו בזמנים אחרים או בצומות אחרים, אבל זה הצום שמופיע מפורש בתורה. והתורה אומרת בויקרא פרק כ"ג, פסוקים כ"ז עד למד ב', התורה כותבת אך בעשור לחודש השביעי, אז יום כיפורים הוא מקרא קודש יהיה לכם, וניתם את נפשותיכם, והקרבתם אישה להשם. כל מלאכה לא תעשו. כל מלאכה לא תעשו בעצם היום הזה, כי יום כיפורים הוא לכפר עליכם לפני השם אלוקיכם. כי כל הנפש אשר לא תענה בעצם היום הזה, ונחרטה מהמאה. כל הנפש אשר תעשה כל מלאכה בעצם היום הזה, ועבדתי את הנפש ההיא מקרב עמה. כל מלאכה לא תעשו, חוקת עולם לדורותיכם בכל מושבותיכם, שבת שבתון הוא לכם, וניתם את נפשתיכם בתשעה לחודש בערב, מערב עד ערב תשבתו שבתכם. אז כמו שאמרתי,
הצום לא בא רק לכפר עוונות, הוא צום מפורש בתורה, והוא שלא כמו צומות אחרים. יש לו משמעות נוספת שיום הכיפורים, מתגלה הנקודה הפנימית, הנקודה המלאכית, הנקודה האצילית של לפני, של, של הטהרה של לפני החטא של האדם הראשון, או לפני חטא העגל, אחרי קבלת התורה, כשעם ישראל הם היו אמורים לחיות לנצח כמלאכים, ולכן האכילה והשתייה והצרכים הטבעיים של הגוף, כן, הם בעצם דברים גשמיים, אבל הם מפריעים להתפרצות של הכוחות הפנימיים של של הנשמה החוצה, של אל הטבע האמיתי המלאכי של של שלנו, כדי לחזור, כדי להגיע אליו, כדי להגיע לשלמותו, אחרי אנחנו צמים ומתנתקים מהחומר, לובשים לבן ודומים למלאכים. כמו שאמרתי, יום הכיפורים עיצומו של יום מכפר, כן, וכפי שאמרתי, אין הכוונה רק להסיר את הכתמים ואת החטאים מהנפש או הרוח או הנשמה או גוף עצמו, כן, והם החיצוניים, כי בסופו של דבר עמוק בפנים כל יהודי, ואני מדגיש יהודי שאיננו שלא הוציא עצמו מכלל ישראל, אלא יהודי שהוא יהודי ושהוא בכלל כלל ישראל, הוא מאמין ב-13 עיקרים של התורה הקדושה, כל אחד כזה הוא זך ונקי בתוך נפשו וטהור וקדוש. וגם אם יש בוחת, החטאים הם כמו שכבות חיצוניות, כמו קליפות חיצוניות שנדבקות לנשמה, וכאן אנחנו צריכים לעמול כדי לעורר את עצמנו, וזה עבודה שכל אחד צריך לעשות, וכל ההכנות שעשינו עד עכשיו היה כדי שאנחנו נגיע בהתעוררות הנפש, בהתעוררות הרוח והנשמה, בכמה שיותר, עם שיא העוצמה, לאן? ליום הכיפורים. כי זה החתימה, זה חותם האמת של הקדוש ברוך הוא, וביום החתימה, חתימה, חותמה של הקדוש ברוך הוא אמת. אז אומרים חז"ל, כל האומר, הקדוש ברוך הוא ותרן, יוותרו מאוי, זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא באמת, דן דין לאמת. וגם שהקדוש ברוך הוא רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד ואמת, ואנחנו אומרים את זה 26 פעמים במהלך חמשת התפילות. הנקודה היא שזה הכל נכון, אבל הקדוש ברוך הוא קודם כל עושה דין, ואחרי הדין הוא מטה כלפי חסן. וכמובן, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם, ירד מכיסא דין, יושב כיסא רחמים לדון את עמו ישראל, את בניו, אם כבנים כעבדים, אם כבנים רחמנו כרחם על הבנים, אם כעבדים, לא הולכת להיות אף שתוציא לאור משפטנו קדוש. כבר אמרתי בעבר שרב מאיר, ונפסקה הלכה כמותו, כבר הורה לנו שזאת לא שאלה, וכך פסקים הלכה כמותו במחלוקת רבי יהודה הרבי מאיר, שעם ישראל אפילו לא עושים רצונו של מקום, כל זמן שהם ישראל וכל זמן שהם בגדר ישראל, ולא בגדר אברהם, ולא יצאו מכלל ישראל, אלא עדיין בגדר ישראל, או אפילו שחוטאים הכל פנים, הם בגדר ישראל, הם כל זמן שהאמונה שלהם, השקפה שלהם היא נכונה. רק מה הבעיה? שאנחנו, נכון, אנחנו מנסים כל הזמן לחלץ אנשים ממש משאול תחתיות, יהודים משאול תחתיות, נצרות, אסלאם, כתות. אבל בדור שלנו יש בעיה נוספת, וזה חדר לתוך המחנה שלנו, ששקפות עולם זרות, גוישיות, אפילו, חלקם אפילו הייתי אומר, חלקם אפילו נוצריות, או מוסלמיות, או כל אחד מאיפה, שמרחם, שמהווה את הסחורה הלא כשרה שלו, הלא יהודית שלו, מחדיר את זה לתוך, מחדירים את זה לתוך העם היהודי. וכל מי שבאמת רואה, אז אנחנו רואים שיש אנשים שבאמת באמת צריך להיות מודרכים על ידי צדיקים, אבל צריכים להיות מודרכים על ידי צדיקים, אבל אסור
הוא ינסו להפוך את את הצינור למקור, כן? הצינור, הצדיק הוא צינור, הוא מראה איך לעשות את רצונו, שבהיפוך אותיות צינור ורצון אותו דבר, אבל כשפתאום יש תפיסות עולם עקומות אצל כל מיני בעלי תשובה שהופכים כל מיני צדיקים למקור השפע ומתפללים לאותו צדיק, לא משנה מאיזה כל זרם שלא יהיה. אל תבטיחו בין דיבים ובין אדם, שאינו תשועה, תצא רוחו, יישול לדמתו, ביום הוא ודור שונותיו. לא כתוב, אל תבטיחו בין דיבים ובין אדם שאין לו תשועה, אבל בבין אדם שיש לו תשועה, את כן תבטיחו, זה לא כתוב. בבין אדם, כי בין אדם אין לו תשועה. תצא רוחו, יישול לדמתו, ביום הוא ודור שונותיו, זה כל אדם, אשר הוא אדם, בסופו של דבר, יהיה יום מותו, נפרד מן העולם. הקב' ברוך הוא, אין שום נברא, יציר נברא, שדומה לו. זה ההבדל בין בורא לנברא, הוא אינסוף. וכל מי שחוצה את הגבול ופתאום לוקח איזשהו צדיק כזה או אחר ומחליט להעביר אותו את הגשר ולהפוך אותו לאלוקות גמורה, אז הוא חוטא בעבודה זרה. ולא זאת הייתה הכוונה. אפילו משה רבנו, עליו השלום, שאנחנו באמת התורה אפילו אמרה בפסוקים מפורשים, איש האלוקים, כל פנים רק בן אנוש, ויאמינו בהשם ומשה עבדו, אין הכוונה שיאמינו בו והתפעלו למשה רבנו, חס וחלילה, אלא הכוונה היא שיאמינו בשליחות ששולח אותו הקדוש ברוך הוא כדי להוציא את ישראל ולא להילחם כמו כוח ועדתו. ולא להרער על הסמכות שלו ועל ההדרכה שלו. אבל ההדרכה, התכלית שלה, היא אך ורק הקדוש ברוך הוא. ואין עוד מלבדו. וכל מה שמכניסים באמצע, זה הופך להיות ממוצע מפריד ולא ממוצע מחבר. זה מושגים שמשתמשים מעולם עולם החסידות. ממוצע מפריד זה עבודה זרה. ממוצע מחבר זה... זה אמנם דבר טוב, אבל אנשים מתבלבלים בממוצע מחבר וממוצע מפריד, ובסופו של דבר הופכים גם לקרוא לממוצע מפריד לממוצע מחבר. כיוון שכשנתקעים עם המטאפורה, עם המסכה, עם המדריך, והופכים אותו, כי אותו כן רואים, ורק הוא מצמיח ישועות, והצדיק מצמיח ישועות, שום צדיק לא מצמיח ישועות, הקדוש ברוך הוא מצמיח ישועות. בורא רפואות, נורא תהילות ואדון הנפלאות. אין חוץ מזה כלום. הצדיק יכול להדריך אותנו, לכוון אותנו, בגלל שהוא מכוון כחוט השערה לכיוון הנכון, אז הוא יכול להדריך. אין כזה דבר שהוא בעצמו רשות בפני עצמה, ושמעתי כל מיני ביטויים כמו לא צריך להתפעל לקדוש ברוך הוא, אפשר צריך להתפעל לצדיק. זה דבר שממש כפירה גמורה. איסור תורה, ואפשר פשוט להשוות את זה ממש ממש לנצרות, ואם זה כך, אז במקום לשבת, להתחיל להילחם ולהציל יהודים מחוץ ליהדות, ושחצו את הקווים האדומים, מה נשאר? אתה מסתכל אחורנית, אתה רואה בגב. בתוך הקהילות שלנו היום יש קלקול נורא של בעלי תשובה לא מכוונים שלו, לא תפסו את עצמם בתחילת הדרך ולא כיוונו את עצמם בתחילת הדרך להצמד באמת למדריכים אמיתיים כדי לדעת מה דעת התורה האמיתי בעניין הזה ואיך באמת מתייחסים לצדיקים, הופכים את הצדיק לאלוהות בעצמה וסוגדים לו. צריך לזכור דבר נוסף, גם כשאנחנו הולכים לקברים אנחנו לא הולכים, לא מתפעלים לצדיק. מי שמתפעל לצדיק חוטא בעבודה זרה ודורש על המתים. צריך לדעת שאנחנו מתפעלים רק לקדוש ברוך הוא. ויותר מזה, המקובלים מסבירים שאפילו לספירות העליונות שנמצאים בעולם האצילות, שזה עולם האלוקות, אי וגרמו אחד בו, אנחנו לא מתפעלים לספירות, אנחנו מתפעלים לקדוש ברוך הוא בעצמו, לקדוש ברוך הוא שהוא מחיה את הספירות, ו...
אור אינסוף ש ש ש ש ש ש נכנס פנימה כנשמה בספירות ולא אל הספירות עצמה. וברור בוודאי שלא, שאם זה כך בעולם האצילות, כשיורדים לעולמות ביה, בריאה, יצירה, עשייה, בוודאי שכל פנייה לכל יציר נברא כזה או אחר, או לכל קבר או עצמות או כל דבר אחר, לא משנה, כן רפח ניצוצים, לא רפח ניצוצים, כשיש בעצמות, כל כזה דבר, אם פונים לרפח, אז שם עובדים עבודה זרה. את הקלקולים האלה, קודם כל הם בגדר חילול השם, כי בסופו של דבר, כמו שומעים את הגויים, יש כל מיני גויים שהם באים בסופו של דבר ומאשימים, אומרים, אתם בעצמכם עובדים עבודה זרה, אתם הולכים לקברים, אתם הולכים לפה, אתם הולכים לשם. זה שאנחנו הולכים לקברים, וגם כלב בן יפונה הלך לקברים, הלך להשתתח לקברי צדיקים, אבל להשתתח לקברי צדיקים זה להזכיר לבורא עולם, עולמות שם איפשהו, ולהזכיר זכות אבות, לא בשביל להתפלל לאבות. אנחנו לא מתפללים לאבות, עם כל קדושתם. ואם לאברהם אבינו לא, ואם ליצחק לא, ואם ליעקב לא מתפללים, ואם לדוד המלך מתפללים, מתפללים רק לקדוש ברוך הוא, בוודאי ובוודאי לא מתפללים לו, לרבי נחמן, ולרבי מנחם שניאורסון, וכל התפילות שלנו צריכים להיות מכוונים אך ורק ישראל ישר אל האלוקות. הדור שלנו נתפס לבלבולים גדולים, כיוון שבאמת, ברוך השם, יש גם דברים טובים בדור הזה, יש הרבה בעלי תשובה. והרבה בעלי תשובה שבאמת רוצים להתקרב, יש להם להט של, הם רואים את כל הקלקול בעולם, הם רואים את כל הניסיון הזדוני להרוס את היהדות של כל מיני ארגונים ומוסדות והגויים, איך שהם בוחשים פה כדי לחלות אותנו גשמית ורוחנית, אז הם מבינים שבאמת צריך לרוץ לקדוש ברוך הוא. והריצה הזאת היא ריצה טובה, אבל היא צריכה להיות מכוונת, והכיוון לא יכול לעשות על ידי בעל תשובה אחר שרק התחיל לדרכו גם כן, ואז בונים כל מיני מיתוסים וכל מיני אגדות, ואגדה על אגדה בסופו של דבר מגיעים לבחורות באומן. כי לא מבססים את היהדות כמו שצריך על יסודות איתנים, ואז פתאום הקלקול תופס, היצר תופס, כי אנשים שלא נכנסו באמת לבית הקדושה כמו כדקבית וכדקיות, ולא באמת בנו את עצמם עם שולחן ארוך והלכות, ולא בנו את עצמם באמת על שמירת שבת כמו שצריך בדיוק ודקדוק, ולא נכנסו ממש ממש לבית הקדושה כדי לרצו באמת להקים בית של קדושה ותארה, בסופו של דבר נופלים עם גם הברית באומן, וזה יהפוך להם להיות רועץ. אני לא צריך להבין, קודם כל צריך להבין דבר אחד, ארץ ישראל היא בעצם נחשבת לבחינת מלכות. ארץ ישראל היא בחינת מלכות. ואנחנו כל יום הכיפורים אנחנו מדברים על מה? על תיקון עולם במלכות שדי. וידע כל פעול כי אתה פעל טוב, ובין כל יצור כי אתה יצר טוב, ויאמר כל השם השמה באפו, השם אלוקי ישראל מלך מלכותו בכל משל, אמן צלע. מסיימים כל הזמן, השם מלך, השם מלך, השם ימלוך, והיה השם למלך כל הארץ, והיום הוא השם החדוש מלך. התיקון של המלכות זה עיקר הפוקוס שאנחנו צריכים להתמקד בו, להמליך את הקדוש ברוך הוא. בכל מקום ואתר, בכל עניין, ובעיקר בעיקר יום הכיפורים, להמליך אותו על רמה חברים, שסע גידים של גוף, נפש, רוח, נשמה, ובכלל על העולם כולו. וכאשר האדם באמת מבין את המשמעות של עשרת ימי תשובה, ומבין שהיום העשירי הזה הוא בעצם עשירי קודש, וביהדות, והוא בחינת ספירת המלכות, כשמתחילים מכתר בראש השנה, כתר חוכמה, של שני ימים ראשים של ראש השנה, ואחר כך בינה, חסד גבורת יפיון נצח עוד יסוד, של עשרת ימי תשובה, עד לבחינת המלכות, ובנים שכל עניינו, כל עניינינו בעולם, וכל עניינה של התוכנית האלוקית, של הורדת הלוחות, ביום הכיפורים, שזה בחינת
ה' גבורות ו' חסדים מבחינת זרע קודש. כן? זה הבחינה של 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 תיקון המלכות, של להחדיר את האלוקות לתוך העולם שלנו ולהחדיר, להמליך אותו על כל היצורים. כשאדם מבין מה המשמעות של הדברים, רק עם ישראל מבין מה התכלית. אומות העולם, יש אומות שמצאו לעצמם תכליתות משלהם, אבל הן תכליתות שקריות. ורוב בני האדם יכולים אולי באמת, כשחיים חיי החולין שלהם, אולי יכולים לראות מקסימום תכנון תבוני בטבע, אבל הם לא מבינים את התכלית, את הנשמה של הדברים, לאן הכל הולך, מה התכלית. הם לא רואים את זה. את התכלית האמיתית גילה הקדוש ברוך הוא לנו, במתן תורה, ובנתינת הלוחות בחתימה ביום הכיפורים, עם ירידת הלוחות השניים, שזה בעצם אשר בנו יורד, הוא בעצמו יורד, הלוחות יורדים, והוא מנחה את ישראל, ואחרי שהוא נמצא 40 ו-40 לילה בפעם השנייה כדי להנחות את עם ישראל עם השקפת העולם הנכונה והדרך הנכונה. אלא מה? שכמובן אנחנו לא הופכים את משה רבנו בגלל זה לאלוקות. נכון שחז"ל אפילו משבחים אותו ואומרים דברים גדולים, אומרים שהוא חציו איש, חציו מלאך, כן? אבל על כל פנים צריך לדעת דבר אחד, שבסופו של דבר מדובר על אדם שהגיע למדרגה, ולא לנשמה אלוקית שלפני שירדה לעולם, אז היא כבר הייתה אלוקית קודם, והיא נבחרה קודם, היא רק ירדה לעולם רק כדי להנחות את הדורות, אלא אדם שעמל בעצמו, ואומרים למשה רבנו שהיה לו פני רוצח, וצריך לעבוד על המידות שלו יותר מאדם רגיל. וצריך לשבר את המידות שלו ולהגיע לדרגת והאיש משה ענב מאוד מכל אדם אשר על פני אדמה, שתעיד עליו התורה. ועם כל העבודה שלו וכל העמל שלו, הקדוש ברוך הוא לא נודע מקום קבורתו. למה? כדי שלא יעבדו אותו כעבודה זרה. לכן לא נודע מקום קבורתו. ולכן אין עניין ללכת היום לחפש קברים אחרים כדי לעשות מן דהור עבודה זרה, אלא יש עניין כמובן ללכת להזכיר זכות אבות, אבל במקום שיש חשש, במקום שראה הקדוש ברוך הוא חשש שאולי יעשו מן עבודה זרה, כמו יעקב אבינו שחשש, הוא לא רצה להתאמן במצרים גם בגלל השרה וגם בגלל שהוא חשש שיעשו מן עבודה זרה. הוא ברך את פרעה, ובגלל הברכה שלו המים היו עולים לקראת פרעה וביור, ומכיוון שהוא לא רצה שיעשו ממנו עבודה זרה, וגם יוסף הצדיק לא רצה שיעשו ממנו עבודה זרה, ביקש שיזרקו אותו שם ביור ויעלו את עצמותיו אחר כך, כדי שלא יפכו אותו לעבודה זרה. אז במקום שכבר רואים שכבר לוקחים איזשהו צדיק ועושים ממנו עבודה זרה, אז חלק לפחות, לא כולם, כמובן אני לא, כל הקדוש ברוך הוא יודע נסתרות, מבין מה, מי מכוון ליבו כדי קבאי וכדקויות ומי לא ומי טועה, אבל במקום שרואים שיש הרבה בעלי תשובה, הרבה בעלי תשובה לא מכוונים למה לעשות, אנחנו רואים את זה, רואים את הקלקולים באומן, ואי אפשר להסתיר את זה, ואנשים מגיעים לפה ומעידים על דברים מזעזעים ויותר, אם זה סמים, אם זה תרוצות, אם זה גויות. אז השאלה היא כבר כאן, לאן לוקחים את אותם בעלי תשובה? באמת להתחזק, או באמת, השאלה אם באותם ימים הם גם יקראו את התיקון הכללי, אבל גם אם עדו ויחתו וגם גברית וגם עם גויות ויחזרו חזרה לתיק. לאן לוקחים אותם? לוקחים אותם מארץ ישראל ופשוט לוקחים אותם לאן? לאדמת נחר, אדמה שאין עליה עוררים, שהיא ספגה יותר מכל אדמה אחרת בעולם את הדם היהודי, ושהצמחים שגדלים שם גדלים מתוך הרוויה של הדם היהודי שספגה האדמה. נרצחו שם כל כך הרבה יהודים,
בקייב ובמקומות האלה, שפשוט מאוד זה אדמה מזעזעת. אני זוכר את עצמי נוחת שם, אני אומר לעצמי, אולי יהיה אור בקצה המנהרה, כשאתה פשוט רואה את הצמחים, אני אומר לעצמי, אור, זה גדל בגלל הדם של היהודים, זה גדל. הרווה את האדמה, השאיר אותה במינרלים ובדם יהודי, כדי לתת לה כוח להצמיח את אותם צמחים שרואים שם, שהגויים נהנים מהם. השם ירחם, פשוט צריך להידעזע, בעיקר כששומעים על קלקולים מהסוג הזה, ועל ירידה מארץ הקודש למקומות כאלה תנאים, ובסופו של דבר מחטיאים את המטרה. הניחה אותם צדיקים שבאמת הולכים, והם ממש מכוונים ליבם לשמיים, אבל איך היא תעסיק, מי יגיד, ברגע שיש תנועה ענקית של בעלי תשובה, מי יגיד מי לא נכשל, מי כן נכשל, ואם רואים כאלה קלקולים, אז השם ישמור. אני לא יודע להכריע בעניין אם עצמותיו של רבי נחמן הגיעו לארץ הקודש, או הגיעו לארץ הקודש, למרות ששמענו כל מיני דברים, משורים דבר והיפוכו, ובאמת הדברים לא כל כך ברורים, לפחות לרוב האנשים. על כל פנים, בעיקר, גם אם אדם מגיע אם בכלל יש לו ראיות שרבי נחמן יצא בארץ ישראל, אז זה לא מבעיה לו מה לנסוע לרומן. ואם בכלל הוא אפילו מסופק, אז סקר דאורייתא לחומרא, אז איך היא תעסיק שתיסע לאיזשהו מקום סתם לחוץ לארץ, אתה יוצא, צריך לדעת, כשיוצאים לחוץ לארץ, צריך לצאת, או בשביל לעשות אישה, או בשביל ללמוד תורה, או בשביל פרנסה, אבל בוודאי, בוודאי, לא בראש השנה יוצאים לפרנסה, ובוודאי, יום בראש השנה אתה הולך לעשות אישה, וכן, כל הדברים, בראש השנה צריך פשוט להתחבר לבורא עולם, ואף אחד לא יוצא לאותם יומיים שלושה או שבוע, לא בשביל לעשות אישה, ולא בשביל כל ה... בטח לא בשביל ללמוד תורה, כי לא לומדים שם, לא בראש השנה, ובכלל יום הכיפורים זה לא הזמן בכלל שיש שם יישוב דעת עם כל המהומה שמתרחשת שם. הייתי אומר שצריך באמת לחדש את העלייה לרגל שהתורה מדברת עליה, ששלוש פעמים בשנה יראה כל זכורך, עצמי השם הלוקח במקום אשר יבחר. מקום אשר יבחר השם, לא במקום אשר יבחר איזה, לא יודע מה, צדיק אחר ויגיד שצריך לעלות אליו מארץ הקודש ולצאת החוצה. אין לי ספק שרבי נחמן אמר את הדברים שהוא אמר לפני 250 שנה לכל הגולים ברוסיה ואזוריה, כי באמת הוא היה מקור ההשראה שם במקום, ואין ספק בגדולתו של רבי נחמן. אבל כשמדובר כרגע על ארץ הקודש ועל המקום אשר יבחר השם, על הכותל, על ארץ הקודש, בית הבחירה של הקדוש ברוך הוא שחרב, על צער גלות השכינה, על הקדוש ברוך הוא שלוש משמרות, אבל עליי אומרת הגמרא, וכל משמר ומשמר של הקדוש ברוך הוא שואג כערי, על מה? על חורבן בית המקדש? לאן צריך ללכת? לרוץ להשם ולשכינה, היא לא נמצאת בחוץ לארץ. אפשר לראות שבאמת נכון שבזמן הגלות השכינה גולה, אבל אפשר לראות שהשכינה כרגע נאספת, וזה הזמן בדיוק בדיוק שהיא נאספת. אנחנו רואים את החורבן שמתחולל סביבנו אצל אומות העולם, ומבינים שהקדוש ברוך הוא נותן לנו איתות, לנו היהודים, כל דבר שנעשה, אומר הרח במסכת ברכות, כל דבר שנעשה שם אפילו בקצה העולם, זה הכל בשביל היהודים שלו, שהקדוש ברוך הוא, כדי להטרות בנו ולתת לנו סימנים. מהם הסימנים? מה רצה הקדוש ברוך הוא להראות לנו בהוריקנים שהיו בארצות הברית, ברעידות אדמה במקסיקו, ובשריפות ענק בלוס אנג'לס? מה רוצה להראות לנו? בפינוי של 6 מיליון איש מדינת פלורידה על ידי צבא, מה הוא רוצה להראות לנו? רוצה להראות לנו עם הליקוי חמה ועם העיתותים שהוא נותן, שהנאיכר שאומות העולם הולכים לסבול, שבאמת השכינה נאספת, וכל התפארת וההוד והכסף והעושר, הכל כבר הולך להיעלם מהם, זה הכל הולך ונעלם, הם הולכים, הכל הולך להיחרב שם, כי השכינה עוזבת, כי היא הייתה בגלות, היא הייתה שבויה בגלות, כי בניה נמצאים בגלות, והיא צריכה להזין אותם ולרדת לעולמות.
תחתונים, כדי לתת להם חיות, גם בתוך הקליפות. אבל כל מי שלב יהודי בקרבו צריך לקום מהגלות, לעזוב את הגלות ולצאת משם, כי השכינה נמצאת שם בגללו, ובגלל שהיא צריכה לחיות אותו, כי הוא הניצוץ שאליו, שאליו צריכה לראות את השכינה, כדי לחיות אותם למרות שהם נמצאים בתוך הקליפות. והוא צריך לקום ולו רק בפני צער גלות השכינה, צער של הקדוש ברוך הוא, ולהבין במה מדובר, ולקום ולעוד חזרה לארץ ישראל. אין לי ספק שרבי נחמן לא התכוון שצריך לעזוב את השכינה הקדושה, צריך לעזוב את מקום המקדש, שהוא היה בעצמו רוצה, ושרוחו בראש השנה הייתה מגיעה גם כשכל הגויים, כל היהודים מתקבצים שם בארצות גויים לפני 200 שנה, ומגיעים לקברו של רבי נחמן, רוחו הייתה, כדי לחבר אותם, הייתה נודדת לכותל. כדי להמשיך משם השפעות, כי זה שער השמיים. מאיפה בורחים בראש השנה? משער השמיים. זה שער השמיים. כך קבע התורה, זרת הנבואה. פה מקור ההשפעות, מפה נברא העולם, מכיפת הסלע, זה החומר הראשון של היוניברס, של כל היקום. כאן, מכאן מתפשטות 10 קדושות, כפי שאומר, אומר במשנה באבו. ואנחנו בורחים לאן? למקומות נאחר, ששמעתי גם כן כשפים וטומאה ומה לא. הרי זה ארצות שפלות, מהיותר שפלות שיש בעולם. ואני לא יודע אם אפשר לתרץ את זה ולומר גם משה רבנו נגבר מול בית פאור. טוב, לא בגלל זה אנחנו צריכים ללכת לבית פאור. ובעיקר לא, כפי שאמרתי, הקדוש ברוך הוא העלים את מקום קבורתו כדי שלא הפכו אותו לעבודה זרה. אז אם לוקחים צדיק אחר ואומרים שהוא נשמע את משה, הופכים אותו לעבודה זרה, אז זה כשלעצמו אותו דבר שבגללו הקדוש ברוך הוא, אותו הקדוש הוא רוצה למנוע. לצערי, אנחנו... אני, תמיד הייתה לי הרגשה יותר, כאילו צריך להשיל שרבולים, לשלוח את הידיים רחוק, כי אני בעצמי גם כן בעל תשובה שכשלתי בעברי, והייתי, הגעתי רחוק, וצריך לקחת את האנשים שהתבוללו, ולחזיר אותם הביתה, ומעבר לקווים האדומים, בתוך העולם הנוצרי, בתוך העולם המוסלמי, בתוך האתאיזם, ועולם החומר, ולהחזיר אותם חזרה, ואתם מסתכל בגב, מסתכל על הקהילה שלנו, אני מסתכל על הקהילה החרדית, הקהילה היהודית, קהילה שצריכה להיות נאמנה לבורא עולם ולהוות מופת ודוגמה, ואז אתה פתאום רואה את הדברים, דברים פתאום תופעות כאלה מוזרות, שפתאום אנשים טוענים דברים שלא יעלו על הדעת. אני מכבד את חסידות חב"ד, אני מכבד את האדמו"ר הזקן, הוא אדם עצום ונורא, ספר התניא הוא ספר עצום ונורא, ואני לומד אותו, עשיתי עליו כמה פעמים סיום, אפילו אשתי יושבת וקוראת אותו כמעט כל שבת עם תהילים, ובאמת, אבל להגיד שבית המקדש ירד ב-770 ולא בירושלים עיר הקודש, מה קרה לנו? רבותיי, איך זה יעלה על הדעת? אני שומע כאלה דברים, אני מזדעזע. מישהו מעלה בדעתו שבית המקדש ירד ב-770, משיח בן דוד יגיע לפה, הוא ירוץ לאומן, ופה מה בדיוק? מה זה ציון? מה זה ירושלים? מה זה מציון? תצא תורה ודבר השם ירושלים? מה זה כי בחר השם בציון? לא, פה אנחנו נשאר, אנחנו, משיח יהיה באומן, ובית המקדש יהיה ב-770, ואנחנו הולכים עם כל האמונות התפלות שחדרו לפה. לצערי גם בתוכנו ישנם כתות. לא אומר שכל ברסלב זה חס חילה, לא, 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 זה לא הכוונה שלי. ולא אומר שכל חב"ד זה לא, יש אנשים צדיקים בכל מקום, וחס חילה של ההבינות היא לא נכון. אני לא מבקר את כל החסידות, ואני לא מבקר את כל חסידות ברסלב, זה לא הכוונה שלי. יש צדיקים בכל מקום, ויש טועים בכל מקום. אבל הטעויות האלה, זה ממש טעויות, טעות שמזכיר.
של מבחינתנו אנחנו כיהודים חרדים רואים את הטעות של הציונות הדתית בכך שהיא לקחה את מדינת ישראל והפכה אותה לשלטון קודש, ולנו ידוע שהשלטון הזה נשלט על ידי גורמי חוץ ערב רב מראשי ערב רב של העולם והמלאק. אז הבונים החופשיים והאילומינטים והסדר העולמי החדש ומי לא וסורוס וכל הקללות הגדולות שבעולם, וכן, יש להם הכוונה שלהם, וכל השלטון הזה לא יכול להיות שלטון מקודש, לא על פי תורה ולא פי חוקי התורה, ולא יעלה לדעת שפשוט נעקם את כל השכל הישר שלנו, שמראה לנו מה זה קדושה ומה זה תארה ומה זה תארג מצוות, ונתחיל לעקם את השכל ואת הסברה כדי להפוך מדינה או שלטון שלא שומר תורה ומצוות. מזה אלה צריכים לחזור בתשובה. ומבית המקדש ב-770, מי שסבור כך, אז מזה הוא צריך לחזור בתשובה. ומזה ש... צריך להתפלל פתאום לאיזה צדיק ולא לקדוש ברוך הוא, ולהפוך את הצדיק למקור השפע, והוא מקור הברכות ומקור הישועות והוא זה, ולא הקדוש ברוך הוא. אוי ואבוי. כפירה ממש. הרב, יש כל אחד עושה בדק בית. יש פה עניין, כמו שאמרתם, כל אחד צריך לעשות בדק בית. יש פה עניין רב שלפעמים אנשים הולכים עם רבנים מסוימים שהולכים בדרך הנכונה, ואיזשהו שלב אותם רבנים סוטים וגורמים לכל מי שאחרים שהוא סוטה גם כן מהדרך. למה? כי אותם רבנים לא הולכים לפי גדולי דור. מי שהולך לפי גדולי דור פחות או יותר הוא מיושר בקו נכון. בעיקר חוזרים בתשובה הם צריכים ללכת לפי הגדולי דור. הם אומרים לא לטוס וכו', לא טסים לחוץ לארץ. הם מה שהם אומרים, מקשיבים להם. אז יש דרך מסוימת ישרה. אבל במקומות שהרבנים כבר נפטרו, אם זה רבי נחמן זכרון צדיק וקדוש לברכה, אם זה רבי מלובביץ זכרון צדיק וקדוש לברכה, אז אי אפשר שמי שנשאר מחליט את הדרך של מה שהוא מחליט לעשות, בדרך שהוא מחליט לעשות אותה, שאין לו בעצם הכוונה, הוא עושה על פי מה שנראה לו. אנחנו רואים באמת, שבמקומות שהאדמורים נפטרו ולא התמנה אדמור אחר, שם אנחנו רואים, זה נקרא תתי חסידות, חסידויות מתות פתאום. זה סוג של חסידות, סוגי חסידויות שבסופו של דבר סוגדים לזה. אבל תראה עוד פעם, אני יודע, אני שמעתי, דיברתי גם כן עם חסידי חב"ד שאני יודע שהם ישרים בשכלם והם לא חושבים את אותו דבר. אבל גם יצא לי לבקר, אני זוכר לפני כמה שנים בארצות הברית, נכנסתי למסעדה, ובמסעדה, אחד המסעדות שהיו שם, שם ברכת המזון, והיה כתוב שם על הברכון, כן, יחי אדוננו מורנו ובוראנו. זה היה מזעזע, פשוט הזדעזעתי לראות כזה דבר, ובוראנו. אני לא יודע, אני חושב שיש הרבה מיתוסים שנבנו והרבה אגדות סביב אנשים שהפכו אותם למושא לסגידה. לא ייתכן שפתאום מעלים לתורה מישהו שהוא מת, ומעלים לתורה, שיתנו לו גלילה, שיתנו לו גלילה, באמת, שרים את זה, תבין? זה לא היה לדעת, כל מיני שיגונות של... הרב, לא היה לרגע מדע דברים שספרים שעברו מלפני 200 שנה יכתבו שם שהבעל שם טוב הקדוש שקל לזרוק את הבת שלו לים כדי שהסירה לא תטבע ולא את הספרים. זאת אומרת, הוא החליט שהוא ישאיר את הבת ולא יזרוק אותה למים שלא תטבע, כי אמרה לו שיוולד בן צדיק. זה נשמע למישהו שפוי ונורמלי? אני, לדעתי, קודם כל יש הרבה סיפורים שהם בכלל שאלה... מה האמת שם הסיפורים, הרבה אגדות. וגם הרבה סיפורים יצאו מהקשרה, וגם עובדו. ואפילו הסיפור שאתה מספר, יש לו כמה וכמה גרסאות. אני אומר, לא מזה בונים אמונה, ולא כך עובדים את השם, לא מתוך המיתוסים האלה, לא מתוך הסיפורים האלה, לא מתוך האגדות, בסופו של דבר הם רק מוסיפים, אני גם שמעתי, הגיע אליי חסיד ברסלב שניסה בעבר לשכנע אותי שרבי נחמן הוא גדול ממשה רבנו.
גדול משה רבנו, גם גדול מרשבי, ורשבי באמת הוא גדול משה רבנו כי הוא גילה את הפרימיזטר, אבל הגדול מכל הגדולים זה רבי נחמן מברסלב. אז הוא כאילו הפנימיות של הפנימיות של הפנימיות, והוא הגדול שבגדולים מוזל. תבין מה, מה אני אומר? האגדות הללו בסופו של דבר מה שהן עושות זה גורמות לסגידה, שוכחים את הקדוש ברוך הוא, אבל לא מדבר, אבל מזכירים אותו. אתה שומע חסדים שאתה שומע במהלך ה-24 שעות שלהם את השם של הרבה, ושם השם לא עולה על שפתם כמעט. הם גם טוענים שרבי נחמן הוא זה שיתקן אותם, שהקדוש ברוך הוא חס ושלום לא יכול, רק רבי נחמן יתקן אותם. אני שואל שאלה, באמת, רבי נחמן יכול והקדוש ברוך הוא לא יכול. איך יעלה לדעת כזה דבר? הרי אני אגיד הפוך, רבי נחמן לא יכול ורק הקדוש ברוך הוא יכול. שמישהו יחלוק עליי. הקדוש ברוך הוא יכול, רבי נחמן, אם הקדוש ברוך הוא לא נותן, לא, לא, לא מזרים דרכו תיקון, מאיפה הוא ייקח תיקון? סליחה שאני אומר את זה ככה, אבל אני רוצה שאנשים יבינו טוב. מי זה בכלל משה רבנו לעומת הקדוש ברוך הוא? יתוש. ומי זה רבי נחמן לגמרי הקדוש ברוך הוא? רבע יתוש. על מה מדובר פה? מדובר פה על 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 על, על צדיקים גדולי עליון, אבל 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 כולנו נמושות ויתושים לפני הקדוש ברוך הוא. על מה מדובר פה? צדיקים גדולים שיכולים, דוד המלך מדבר אנוכי תולד ולא איש, זה הגדולה שלו. אברהם אבינו מדבר על זה שאנוכי עפר ואפר, הוא יודע אם יש לו עסק. משה רבנו, ואנחנו מה? כשבאים אנשים אחרים רוצים את הדברים מפרופורציה, אין להם שמץ של מושג, אפילו לא יתוש, אני הגזמתי כשאמרתי יתוש, אתה מבין? כי משה רבנו אמר, אנחנו מה? כלום, אנחנו שום דבר, פשוט כלום. לא מדובר, מדובר על האינסוף, אינסוף, מדובר על הבורא ולא על לא, לא, לא שום יציר נברא שחי 120 שנה, 130 שנה, 70 שנה, 50 שנה, ונעלם מן העולם. ונשמתו ברורה, והפער בין נשמה, אנחנו, לכן אנחנו מדגישים כל הזמן. אנחנו רואים בבוקר, אלוקיי, פסיק. נשמה שנתת בי תאורה, לא אלוקיי נשמה. לא, לא, אלוקיי, פסיק. נשמה שנתת בי תאורה. נשמה היא ברורה. לא, וגם אם באמת אדם הגיע למדרגות האצילות, זה מכיוון שהוא המשיך על עצמו אור מעולם האצילות שהתחבר בו בגלל קדושת המעשים שלו, והוא התחבר בו, אפילו התחבר בו לתמיד. כל פנים זה לא משנה, הוא מצד עצמו לא כלום, כלי. גם הספירות בעצמם אומרים שקורא את הלשם שבו בהחלמה או קורא ספרי מקובלים אחרים, רואה מפורש ש בעולם הנקודים עוד לפני השבירה, אז האלוקות לא התחברה עדיין לשיבת המלאכים, לכלים שהיו בעולם הנקודים. אי אפשר לומר עליהם יהיו וגרמו אחד בו, שזה כאילו תשלהב את אחוזה בגחלת. לא, הוא עדיין לא התחבר אליהם, רק אחרי השבירה, ואחרי שעולם התיקון, ובעולם התיקון, עולם האצילות, עולם הברודים, ששם יש כבר תיקון, ושם כבר באמת אותם שברי כלים, כן, הוא עלו מביאה, מבריאה, יצירה, עשייה, ועלו לעולם האצילות, ושם יצר את כלי האצילות של עולם התיקון, רק אז אור אינסוף נכנס בתוכם והפך להיות יו וגרמו אחד בו, חוברים את זה רק העולם הברודים ורק העולם האצילות של עולם התיקון ולא בעולם הנקודים. רק אז החיבור היה, וגם אז זה לא מצד, אנחנו לא מתפעלים אחרי שיש חיבור כזה, עדיין לא מתפעלים לספירות. מתפעלים רק לאור אינסוף שנמצא בתוכם, לפנימיותם, ומאיר בהם. ללכת ולקחת את ציר נברא שיש לו גוף מחומר והיה בעולם ובעולמות לא מדובר. אז הנה אנחנו שמענו נאום רוזנברג
הוא בא לרבנים באומן ואמר להם שמה שמי שמגיע לשם חוטאים בעריות עם הגויות האלה, וחלק מהרבנים האלה פשוט הסתרו לצד ובחו, ואז הם נהנחו ואמרו, טוב רבי נחמן יתקן אותם. זו הייתה התשובה. טוב, רבי נחמן לא יכול לתקן אם הקדוש ברוך הוא לא מתקן, והקדוש ברוך הוא יותר רחמן מכל יציר נברא אחר, ואין יציר נברא יותר רחמן מהקדוש ברוך הוא, וכל האנשים שברחו או ברוכים לרבי נחמן או לדוד המלך או למשה רבנו ועוזבים את הקדוש ברוך הוא, או פשוט חושבים שרק דרכו אפשר להגיע לקדוש ברוך הוא, ואי אפשר להגיע לקדוש ברוך הוא בצורה ישירה, אז הוא לא יודע מי זה, לא מבין מי זה הקדוש ברוך הוא. כי הקדוש ברוך הוא הרחמן, והוא אל רחום וחנון, והוא אל חפיים, והוא רב חסד, והוא האמת, והוא שלמות החסד ושלמות הרחמים. וכל מי שפונה, יש לו פניות אחרות, אז זה בגלל שהוא בעצמו לא מספיק ראוי, כי הוא לא הבין את הישירות של ישראל לקדוש ברוך הוא, ואת מעלת ישראל השלמה, שהיא ישירות, קודם כל עם ישראל והאמינו בהשם, זה במשה עבדו. אבל דבר ראשון זה להשם, ולמה במשה עבדו? כי משה עבדו מראה רק את השם. אבל ברגע שאנשים לא מגיעים דרך משה רבנו חס וחלילה להשם, אז זה הופך כביכול את משה רבנו לממוצע מפריד, לא לממוצע מחבר. אז אם יש אנשים שמגיעים דרך רבי נחמן להתבטל רק להשם, אז רבי נחמן השיג את המטרה. אבל אם אנשים מתבטלים לרבי נחמן ולא להשם, פשוט מזכירים אותו כאילו הוא מקור השפע והוא המתקן ולא הקדוש ברוך הוא המתקן, אז הם לא יודעים על מה מדברים בכלל. אז הם עדיין עובדים עבודה זרה. אין ספק שהקדוש ברוך הוא מתקן הנשמות, ואין ספק שהקדוש ברוך הוא הרחום והוא החנון, ואותו ממליכים, וזה נקרא להמליך את הקדוש ברוך הוא. ופה יש פה טעות, בינתיים, אנחנו לא ממליכים את רבי נחמן, לא ממליכים את מנחם מנדל שניאורסון, משיח לא בולע את האור לעצמו, משיח הוא שקוף, הוא בטל ומבוטל לקדוש ברוך הוא, ומפנה את המלכות רק לקדוש ברוך הוא. הוא איננו בולע לעצמו את האור. ברגע שהוא בולע לעצמו את האור, הוא ממוצע מפריד. ממוצע מפריד זה עבודה זרה, זה מסכה, אלוהי מסכה, לא תעשו נימדי. וזה לא משנה אם זה מסכה, או איש, או פסל, או סמל, או תבנית זכר, או תבנית עקבה, או שמש, או ירח, או כוכבים. זה בכלל לא משנה. זה ממוצע מפריד. הנה הרב, שמענו לאחרונה דברים גם לא פשוטים, שיהיה לנו מאזין סיפור שהוא שמע ממישהו שהיה באומן. שהיו שם שתי אבות עם ילדים קטנים, ושתי ילדים הקטנים התחילו לריב, ואז אחד האבות הוציא סכין ודגר את השני בראש השנה בסכין. זה מה שהיה, יש לנו פה הודעה במערכת. מסתבר שאנשים שמגיעים לאומן, הם כבר ברגע שיוצאים מארץ הקודש, לפני ראש השנה, הם כבר מגיעים למקום טמא. דעתם מתבלעת שם, רב. הם עושים דברים שהם לא הגיוניים. הם ישנים מעל קברות שלי. אני אגיד לך משהו כזה, כשאתה אומר הם, אז רוני צריך מאוד להיזהר, כי מה זה הם? יש שם 50,000 איש. זה עם ישראל, בכל זאת. צריך לדעת, אני אמרתי ודיברתי על בעלי תשובה לא מכוונים, שכשהם הולכים לשם, הם לא הולכים, הם נופלים, גם אם הם הולכים בשביל הכוונה, אבל הם חלשים, מכדי לעמוד בפיתויים שיש שם, כשאנחנו יודעים שהם הרוסים שם, הגויים בקייב, שם זורקים את הבנות שלהם בגיל 12 חוץ מהבית, והם מתפתים לקחת אותם גויות ולהיות איתם, אפילו ללכת אחר כך ולגור איתם, ויש להם לפעמים ילדים. אני קיבלתי מקרה לטפל של שני אחים ממשפחה בבני ברק, שהייתי צריך, כשהגעתי להם הביתה, ואימא, אישה צדיקה שפשוט יושבה ובכתה ואמרה לי, תעזור לי עם הילדים, אני לא יודע מה קורה להם, כל הזמן עושים לאומן, כל הזמן מלאים סודות וכל הזמן. ובסופו של דבר, אחרי דיווף ואחרי שיחה איתם, התגלה לי שיש להם שם נשים, ושהם הולכים לשם כי יש להם שם ילד. אתה מבין? הדברים מגיעים רחוק. אני גם קיבלתי, מישהו שלח לי איזושהי תמונה של שני חסידים עם
איזה שיקצה שם ברומן בתוך החדר. אז השאלה היא, אני לא מדבר על הצדיקים, אני לא מדבר על הרב שלמה אופר הצדיק, ועל זה שהם הולכים ובאמת עם כוונתם לשם שמיים, והוא הולך אפילו לעשות קידוש השם, ועוד רבנים אחרים, שבאמת כל כוונתם יראת לשם שמיים, אז הם צדיקי העליון, הם מעופפים, אני לא יודע אם רואים, יודעים מה קורה סביבם באמת. אני לא יודע אם באמת הם מבינים, אם הם רואים מה קורה עם הקצוות הרחוקים. יכול להיות שהם יודעים מה קורה עם הקהילה שלהם, אבל מה קורה עם הקצוות הרחוקים האלה של אותם בלג שבשל מגיעים, חלק אפילו מגיעים מאוסטרליה, וחלק מגיעים מאמריקה, וחלק מגיעים מכל מיני מקומות, ובסופו של דבר יש שם הקלקול נורא. אז מה יצא שכרו בהפסידות דווקא בראש השנה, ודווקא בארץ תחה, ודווקא בהפסיד מאה כל כך. אז זה באמת, אני חושב שזה צער גלות השכינה, ושכל מי שבאמת לב השכינה בוער בו, הצער גלות השכינה כואב בו וכואב לו, והוא באמת מבין מה זה כל דודי דופק, כולנו רוצים ששכינה תחזור לציון, וכולנו רוצים שתגלה מלכותו בציון, ושכי מציון תצא תורה, ושבית הבחירה כזה הוא בחר את זה לא באומן, ולא ב-770, בחר את זה בירושלים עיר הקודש. אתה יודע, גם לגויים יש הרבה השקפות עולם, הם טוענים שיש ירושלים של מעלה, לא, לא, זה כבר לא ירושלים של מטה, של מטה זה סתם, כן, זה פעם היה, אבל לא, עכשיו זה רק החיצוניות של הדברים, הם כאילו מחוברים לירושלים של מעלה, ויצא לי לדבר עם, כמו שאומרים, מה, אתה מאמין בירושלים של מטה? מה פתאום, יש רק ירושלים של מעלה, קט ידי השם, אתה מבין? אז לא, הם מאמינים את זה בירושלים של מעלה, הם מעופפים עם איזו אשליה של... של של רק של ירושלים של מעלה בלי ירושלים של מטה. יש כל מיני, ופתאום יש אנשים שיש להם, יש להם גם בית מקדש במקום אחר, ויש להם, יש אנשים שיש להם מלכות בגלות, וכל אחד יש לו משהו אחר בגלות. אם זה המלכות בגלות, אם זה ירושלים בגלות, אם זה המשיח בגלות, אם זה בית המקדש בגלות. אנחנו כולם צריכים פשוט לעשות חשבון נפש, להבין, לומר, לאן הובילו אותנו האגדות מסביב. הרי היה לנו כבר שבתאות לא מזמן שהרסה את היהדות. צריך מאוד מאוד להיזהר, מאוד מאוד להיזהר שלא לאבד את הכיוון. ואת הדרך האמיתית, יש לנו שולחן ערוך מדויק, וזה מה שצריך לעשות, צריך לעשות את השולחן ערוך המדויק, ועל פי השקפת העולם לא יכולה פתאום לנטות לכיוון ברוקלין, או לכיוון קראון הייטס, או לכיוון אומן, או לכל מיני כיוונים, או כיוון מדינת ישראל. היא חייבת להישאר מכוונת לבית המקדש, לירושלים, לכותל, להר ציון, ירושלים. הקדוש ברוך הוא בחר בירושלים. מה אתה מיד תשע תבחר במקום אחר? השם בוחר בירושלים. בנושא נוסף, בנושא הזה כמובן, מה זה נוסף? מה קורה לאנשים שישנים מעל עצמות של יהודים? שמענו שבאומן בונים שם בניינים, בונים שם מבילות, וזורקים עצמות של יהודים שנרצחו שם, כאילו ששם לפר תוך פח השפעה, ועליהם בונים את כל הדברים האלה. מה קורה לאנשים שישנים במקומות? קודם כל, זה אומרים, יש שם באמת עצמות של יהודים קדושים שמתו על קידוש השם, והם נחשפים ככה, וכשל עצמו זה חילול השם. וצריך באמת לטפל בדברים. אני באמת חסידי ברסלב שבאמת יש להם לב חם לקהילה שם שהייתה שם שמסרה נפשה קידוש השם במאורעות חמיניצקי. אז באמת עם כל הנסיעה הזאת היא כפול מקום שבו יש שם איזו התעוררות של קהילה שמסרה נפשה קידוש השם, אז הם צריכים, וזה באמת הכוונה, אז הם צריכים לרוץ כדי באמת שלא יתחללו עצמותיהם של אותם אנשים שקבורים שם, בוודאי ובוודאי לא לבנות על זה, לא מלונות ולא דברים אחרים, כי זה כשלעצמו מוכיח שאין האמירה הזאת לשם שמיים בכלל. כי אם זה כך, אם באמת האמירה שלהם הייתה, האמירה של אני הולך למקום שבו באמת הוא מקום שקהילה שלמה מסרה את נפשה קידוש השם ומאורעות חמיניצקי ולא הסכימו להשתחוות להם, אני לא יודע מה, והם מוכנים למות. אז הנה, האמת הוא לקדוש השם, מה עושים עם העצמות שהם בונים מלונות כדי לעשות כסף? זה בעיה, צריך באמת ללכת לטפל בדבר הזה.
דווקא חסידי רבי נחמן שסבורים שבאמת קורה שם קהילה, קהילה קדושה, כן לדאוג לעצמות האלה וכן להראות שזה מקום שקדוש ומקודש ולא לבנות שם כל מיני דברים שבאמת יכולים להיות להיראות כחיול השם ולהתפרש בעולם כזלזול בעצמותיהם של יהודים בעצמם. אבל זה באמת שאלה, אני השארתי את עצמי, אתה יודע, האדם הראשון כשהוא חטא, אז הוא חטא אחרי שחווה התפתתה על ידי הנחש, ואתה יודע, בסופו של דבר היא זו שפיתתה את האדם, כך אומרים חז"ל, היא פיתתה את האדם לאכול מעץ הדעת. החטא בא מהנחש. והנחש, אנחנו יודעים שבילעם תמיד היה, כל הכל מספר הזוהר, שבעצם היה, הוא היה מטיל את שכבת הזרע שלו על הנחשים. למה? מכיוון שבעצם זה שורש של כישוף, הכישוף בא מהנחש. נמשך מהרבה נשים, הרבה כשפים. כמובן, לא מדובר על נשים צדקניות, לא מדובר על נשים קדושות וטהורות, מדובר על בעיקר נשים גויות, ששמעתי שבאמת הם משתמשים בכל מיני דרכי כישוף כדי למשוך ולצוד, ואת איך אומרים, אל תלך על פתח ביתה, ישמר מאישה נוכריה. שמעתי שבאמת הם משתמשים בכל מיני דרכי כישוף למיניהם כדי ללכוד את הבחורים, ואני שואל את עצמי, גם אחרי שאנשים באים ומספרים את זה, שהם עושות את כל דרכי הכישוף שלהם כדי לצוד נשמות יהודיות ולהפיל אותם ברשת. כאילו מבחינתם זה טוב, כי למה המשפחות האלה עושים את זה? כי הם זורקים את הילדות שלהם בנות 12 החוצה, מחפשות גברים שיפרנסו אותם, שיתחייבו להם, והם רואים את כל ה... ואצלהם שם יש הרבה עוני. ממש עניים. אז הם מחפשים את היהודים האלה שבאים כביכול מחוץ לארץ, מעבר לים, שמגיעים לכאן, הם יותר מבוססים שכן ייפלו עם הבנות שלהם, ויקחו אותם, יפרנסו אותם, תבין? אז יש להם אינטרס לעשות כל מיני כשפים למיניהם, כל מיני דברים כאלה, כדי ללכות את הנשמות, לצוד אותם, את הנפשות היהודיות הללו. כשאתה שומע כזה דבר, אתה שומע איזה קלקול, ומה אנשים מבריחים, איך מתפסים, ומגיעים לכלא, נערים, אפשר גם לראות את הקלקול הזה כאן ברחובות ירושלים, כשרואים חסידי ברסלב. אני לא אומר אני לא יודע מה היה קורה אם הם לא היו חסידי ברסלב, כי אני יכול להיות שבאמת היו בשול תחתיות, אבל בכל פנים, בוודאי בוודאי שגם כשהם מגיעים למצב הזה שבו הם נמצאים היום, אחרי שהם יצאו משול תחתיות, הם נמצאים במקום שבו הם נמצאים, הם לא מכוונים. הם יכולים לטעות בדבר שהוא ממש עבודה זרה או כפירה, לחשוב שבעצם מי ששלף אותם החוצה זה לא הקדוש ברוך הוא, אלא זה רבי נחמן, והוא המציל. אז הוא האלוקים. הוא הכל, הוא כל יכול, והולכים אליו, ועוזבים את הקדוש ברוך הוא, והשכינה צועקת. אז אני לא אני מביע כאן איזשהו כאב, כי אני, מה שאני רואה זה אני רואה כבר, אני רואה קלקול בתוך המחנה, ואני אומר אותו, מה זה יום כיפור? תיקון המלכות. ומה זה תיקון המלכות? זה היום העשירי, העשירי קודש. מה זה העשירי קודש? זה בעשרת ימי תשובה, זה הספירה העשירית, ספירת המלכות. של לתת את המלכות אך ורק לקדוש ברוך הוא בלבד, ואין אף אחד, אין מלכות נוגעת מלכות חברתה, אפילו כמלוא הנימה, אין שום מלכות נוגעת מלכותו של הקדוש ברוך הוא, ולו ואין זה כשמדבר על מלכות נוגעת מלכות חברתה, הכוונה היא למלכות בני אנוש, בין מלכות אחת לבין מלכות שנייה, אבל שום מלכות היא לא מלכות אמיתית מלבד מלכותו של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא בחר לו לגלות את מלכותו דרך מלכות בית דוד ומלכה משיחה, והבחירה שלו, ועדיין הבחירה הזאת היא נמצאת איפה? בירושלים. דוד המלך נקבר ממש ליד
בית המקדש. ירושלים עיר הקודש. זה עיר שהמלכות, שמלכות השם התגלה בה, ושם הקדוש ברוך הוא, שם, פה יש, כן, הקדוש ברוך הוא מקווה לגלות את מלכותו באחרית הימים. ושמתי את ירושלים ספרה לכל האומות, לא את אומן ספרה לכל האומות, כי כשהם יגיעו לכאן, הקדוש ברוך הוא ישפוט אותם, על כל הרעה שהם עשו, ודווקא כאן בירושלים. ובירושלים תנוחמו. ראיתם אסס לבכם עצמתכם קדשן תפרחנה, כן? וזה נאמר על ירושלים, ועל בנייניה של ירושלים. עוד אבנך ונבנית בתולת בציון, עוד, כן? עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים, ונשענו משנתם מרוב ימים. כל הנבואות הן נבואות על ירושלים. לא מצאתי נבואה אחת, הסתכלתי בכל התנך, לא מצאתי נבואה אחת על אומן ועל שאומן תיבנה ותיכונן, וירד שם לא מקדש ולא כלום. ובאמת לא מובן, אפילו משיח בן דוד, כשמדובר על זה שהוא מתגלה, מדובר על מתגלה בגליל, תקלו כתבים, רבי שמעון בר יוחאי כותב את הדברים, מתגלה בגליל, מכיוון שזה המקום, המקום הראשון שחרב בארץ ישראל, אז מכיוון ש... כן, אז מכיוון שככה, שם הסנהדרין העשירית פסקה, אז הוא בא ומקים את הסנהדרין העשירית בטבריה, ומתגלה בגליל, ומשם לא מצאנו שמדובר על אומן ששם הוא מתגלה. אם הוא מתגלה שם, ואם היה כתוב, אם היה לזה איזשהו רמז, גזרה בשיום בר יוחאי, אז היינו בזוהר או בתנך, אבל אי אפשר להוציא את הדברים מהקשרם כל כך, והדברים הוצאו מהקשרם מאוד. וזו הבעיה. אני רוצה לחזור ולומר דבר אחד, אנחנו צריכים לזכור שאנחנו כל רגע, מה זה חסדו של הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא מתקן הנשמות, הוא מחדש הנשמות, מהווה הנשמות כל רגע, גם הנשמות עצמן מתהוות כל רגע מחדש, מוציא אותם מים ואפס ליש ממש. לא רק את הגופות, לא רק את את הבריאת היש מעין, גם את בריאת היש מיש, שזה הנשמה היא כביכול חלק שלא קיים, אבל בכל פעם, מצד הנשמה עצמה, היא בטלה לאינסוף. היא בטלה ומבוטלת, וכמו שלוקח להבה, מכניס אותו אור של נר, ומכניס אותו לתוך הלהבה, היא בטלה. לא רואים את בתוך המדורה, היא בטלה באור אינסוף. הקדוש ברוך הוא מוציא אותה בכל פעם מחדש כחלק, ולא קיים, כל פעם מחדש היא. אפילו מבחינה של, זה עדיין בריאה, ברה, חוצה. וצריך לדעת שאסור להתבלבל. וגם נשמות של צדיקים, ונשמות של, אפילו של נשמת משה רבנו עליו השלום. ועדיין אי אפשר לבוא, נכון, הוא יזכה להערה, להערות האצילות, מבחינת עתיק, ודברים גבוהים מאוד, ולרשע דלית ידע, ולכל מיני, אבל זה הערות שהנשמה מקבלת, ותוספות אחר כך, הערות שהנשמה מקבלת, כשהוא כשלעצמו, כלי לקבל אותם, את הערות, את המתנות שהקדוש ברוך הוא נותן לו, אחר כך. אבל מי הנותן? זה הקדוש ברוך הוא. מי עושה לכל המעשים? הקדוש ברוך הוא. אז קודם כל, זה העניין של גילוי ייחודו של הקדוש ברוך הוא, שהוא יחיד בעולמו, ושהוא אחד יחיד ומיוחד, ורק אליו צריך לכוון. וכל הצדיקים האמיתיים, בסופו של דבר צריכים לכוון רק לקדוש ברוך הוא, ולייחד את הקדוש ברוך הוא. ייחודו של הקדוש ברוך הוא, הוא לא אחד כמספר אחד במספרים, אלא ייחודו הוא אינסוף. אחדותו וייחודו הוא אינסוף, ו... הוא לא נתפס, אפילו הייחודו לא נתפס בשכל אנוש. כך כותב הרמק ולימה רבתי. כותב שהקדוש הוא לא אחד כאחד המספרים. מי שמבין ככה זה פשוט מגשים אותו. מגשים את אחדותו. לא, הקדוש ברוך הוא אחד ולא כאחד המספרים. ואחדותו היא אינסופית. אז מה זה אומר? אנחנו מגלים את ייחודו ואחדותו. הקדוש ברוך הוא רוצה שהוא לבדו. כן, ואין ספק שלא יהיה יותר יציר נברא שיש לו לב יותר גדול מליבו של הקדוש ברוך הוא. אני אומר ליבו של הקדוש ברוך הוא אין לב, אבל רק בדרך משל, כדי שנסבר את האוזן, אני אומר,
אין לב של שום בן אנוש שגודל ליבו כגודל האגרוף שלו, שגודל אגרופו יהיה גדול יותר מגודל אגרופו של הקדוש ברוך הוא, או ליבו יהיה גדול יותר מליבו של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אומר, אהבתי אתכם. אהבתי אתכם, אהבתי אתכם, אמר השם. אז אנחנו, כשהקדוש ברוך הוא אומר אהבתי, למה הוא מתכוון? הוא מתכוון שהוא אוהב כמו שאנחנו אוהבים? לא. האהבה של הקדוש ברוך הוא אלינו היא בלתי נתפסת בעליל בשכל אנוש. וכל מי ששכל בקודקודו, רק לקדוש ברוך הוא. קבל הכוונה מגדולו ישראל. אבל קבל הכוונה מגדולו ישראל, איך להתחבר לקדוש ברוך הוא. וכהדרכה, את ההכוונה, לא שהופך את ה... לא שסוגד ל... לרב שהוא בחר לעצמו. כי אז באמת יש הרבה אלילים והרבה עובדי עבודה זרה. אבל כמו שאמרתי, זה יום הכיפורים. למה עיצומו של יום מכפר? כי בסופו של דבר, כשירד משה רבנו בי"ז בתמוז עם הלוחות הראשונים, נת לשבר אותם. הוא שיבר אותם בגלל חטא העגל, בגלל אותו חטא של הגשמה ולילות. וכשעם ישראל בוחר את העגל על פני הקדוש ברוך הוא, עם ישראל, הערב רב, כן, יותר נכון, מחטיא את ישראל ובעצם ממיר את הקדוש ברוך הוא באלוהים אחרים, עגל בדמות כדמות תבנית שור אוכל עשב, אומרים אלא הוגיך ישראל אשר הוציאו לך מארץ מצרים. יום הכיפורים כשיורדים הלוחות השניים, אז הקדוש ברוך הוא רצה להפליא פלא עם עם ישראל ולעיני כל העמים, שהוא ישכון איתנו בתוך תומותינו, והוא יסלח לנו וינחל אותנו כפי שביקש ממנו משה רבנו בפסוקים מפורשים. והקדוש ברוך הוא אמר לו, כן, ככה אני אעשה. הקדוש ברוך הוא הלך איתנו במקום, ולא מלאך. וכשהקדוש ברוך הוא רוצה לשלוח מלאך במקום, הוא אמר לו, עם ישראל הוא עם כשעורף, אני אחלה אותך כרגע, נשלח את מלאכי, ואל תמר בו, כשמי בקרבו, כי לא יסלח לפי שאחר. ומשה רבנו אומר לו, לא, אתה לא מעלה אותנו, אז אל תעלה לנו מזה. אל תעלה אותנו, אנחנו רוצים אותך, שאתה תהיה איתנו. הקדוש ברוך הוא מתרצה למשה רבנו, ודווקא בעקבות הסיפור הזה עם ישראל מרוויח משהו גדול שיש בלוחות שניים שאין בלוחות ראשונים, שהקדוש ברוך הוא, אנחנו כולנו הפכים להיות בעלי תשובה מחטא העגל, ואנחנו צריכים לתקן, אבל אנחנו הפכים להיות בעלי תשובה, וכל העניין של לוחות שניים שניתנים ביום הכיפורים, מורדים ביום הכיפורים, כל כולם עמל על התיקון. אבל כמובן שאם אתה מגיע ליום הכיפורים עם תשובה, אז בעצם אותה לוחות שמוריד משה רבנו ביום הכיפורים הם בחינה של תיקון. ואותו יום, במקום שחלילה ירד משה רבנו עם לוחות שניים ויראה עגל כמו עם הלוחות הראשונים, הוא בא ורואה אותנו כמלאכי השרת, יושבים בתי כנסיות, חושים בלבן, תראה אורות אותו יום, מאירים בכל שנה, ואורות של הלוחות השניים, של ירידת הלוחות השניים, עם משה רבנו, בעיצומו של יום הכיפורים, מתחולל גם כן באותו יום. כי שם למעלה זה מעבר לזמן. ומעבר לזמן הדברים קורים, וההערה נמשכת אל תוך עולם הזמן, ולאותו יום, באותו יום הכיפורים, אותה הערה מהירה. אנחנו מקבלים את משה רבנו יורד עם הלוחות ביום הכיפורים הזה בעזרת השם. ואנחנו רוצים להיראות כמלאכי השרת ולא כעובדי עגל, זאת אומרת מדינת ישראל, עגל, עגל הזהב, או אמריקה, או עבדי אדם, או עבדי פרה, או עבדי, לא יודע, כל מה שזה לא יהיה. אלא עבדי הקדוש ברוך הוא בלבד, וזה נקרא להמליך מלכותו ולתקן את המלכות בשלמות. במשך השנה קורה שאדם חוטא,
הוא מחתים את הנשמה שלו בכל מיני כתמים. וכדי לנקות אותם ולתקן אותם, הוא צריך לעמול, ונותנים לו את ההזדמנות, הקדוש ברוך הוא קורא בשם לכל קורא לכל שיקראו באמת. אז מה זה באמת? חותמו של הקדוש ברוך הוא זה אמת. ושמו של הקדוש ברוך הוא זה אמת. כי טוב השם לכל, ושמו של הקדוש ברוך הוא טוב לכל. רק מה? אנחנו לא יכולים להגיד את שמו של הקדוש ברוך הוא, לבטא אותו בשפתיים, כי אנחנו אין לנו איפה פרה אדומה, ורק במקדש שמו נאמר, אבל טיפ גדול, אני אומר, האדם כשמתפלל, ואם הוא לא מתפלל כוונות הרשע, שהוא מתפלל בכוונת המילים, עם לב נשבר ומערב את הלב ואת הרגש, ומקבל את ההכוונה שנתנו לנו אנשי כנסת הגדולה בתפילה, על מה צריך להתפלל, על מה צריך לבכות, מה צריך לעשות בראש השנה, שידע כל פעול כי אתה פעל טוב, והוא רוצה את זה באמת, הוא רוצה לתקן מלכותו של הקדוש ברוך הוא בעולם, ושכל הרשעה כולה באשן תכלה, הסדר העולמי והאילומינטי, וכל הפושעים, וכל הערב רב והמלאק. אז באמת, כשאתה אומר שם עדנות, לפחות בראש, אתה יכול, במחשבה, כביכול לשמוע את שם השם כפי שהוא נקרא, עם הניקוד שלו, כאילו אמרת אותו. כי בכל מקום אשר תזכיר את שמי, אבוא אליך וברכתיך. ואם בשכל ובמחשבה, ואם טיפ טיפה אתה רואה שם הוויה באור בהיר מול העיניים, ושומע כביכול בתוך ראשך, אז אתה ממשיך לתוכך. בכל מקום אשר תזכיר את שמי, וכך מזכירים את שמו של הקדוש ברוך הוא, אתה מזכיר אותו בזיכרון, לא כתוב שתבטא את שמי בשפתיים, כי זה אסור, אלא תזכיר, תזכור את שמו, ותגיד אותו לעצמך בראש, במחשבה, אז עבור אליך וברכתיך. קרוב השם לכל קורא לכל שיקראו באמת, על ידי זה שאתה באמת מזכיר, אז באמת אתה מכוון לשם שלו, לא לכינוי שלו, אז אתה באמת פונה אליו באמת. אליו, אם יש הרבה אנשים ששוכבים וישנים באותו חדר, שוכבים במיטות ונכנס אדם וקורא רק שמו של אדם אחד, רק הוא יתעורר, אחרים ימשיכו לישון, כי השם זה נגיעה באדם עצמו. אותו דבר גם כן, כשאתה קורא את שמו, אתה מזכיר את שמו של הקדוש ברוך הוא במחשבה, עם הניקוד שמופיע בסידור, אז באמת אתה מזכיר אותו, והקדוש ברוך הוא בא אליך, ונכנס לתוכך, המשכה היא המשכה נימה לתוכך, כדי לקדש את עצמך ולהיות מקדש להשם, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. האמת היא שהמלך המשיח נאמר בישעיה י' יצא חוטר מגזע ישי ונצר משורשיו יפרה, ונח עליו רוח השם, רוח חוכמה ובינה, רוח עצה וגבורה, רוח דעת. דעת זה למשום חיבור, כן? אדם יודע את חווה אשתו, הוא דעת, זה הבחינה של, הבחינה הזאת של דעת ויראת אלוקים. של הדעת את השם, מלאר דעה את השם, זה ידי זה שבאמת האדם מתחבר לאור אינסוף שנמצא בתוך שמות הקודש, כי השמות והאותיות הם כלים, ואיו וגרמו אחד בו, בעולם האצילות ובעולם השמות. אנחנו מתפעלים אור אינסוף שמתגלה דרך השמות האלה, כי זה בעצם התדרים להתחברות עם האינסוף בעצמו, עם הקדוש ברוך הוא, עם עצמותו, עם ברך שלנו. אין אפשרות וגישה ישירה, אין לנו סולם לטפס אליו, אבל הקדוש ברוך הוא בא וגילה לנו בהתגלות כיצד אנחנו יכולים להתחבר אליו, אותנו את שמותיו, ויש לקדוש ברוך הוא השם אחד ושמו אחד. מכיוון שכל העניין הוא גילוי ייחודו של הקדוש ברוך הוא בעולם, אז אנחנו מכוונים לשם הוויה, גם כשאומרים שם עדנות. כשאנחנו מכוונים שם הוויה, גם כשאומרים שם אלוקות. ומובן שכשאומרים את השם אלוקות, אז עקיף בעל היכולת, בעל כוחות כולם, אבל מי הוויה? ומכוונים להוויה שהוא האלוקים. זה מה שאתם אומרים. כן, הוויה הוא האלוקים. ורואים את זה כשאדם מכוון ככה, ובאמת הוא ממשיך לתוכו, הופך
הרי מה בסופו של דבר מלך המשיח עושה? מה קורה? הוא לא למראה עיניו ישפוט, ולא למשמע אוזניו יכרך, כי אם ברוח השם אשר בקרבו. איזה שם? שם הוויה, שממשיך אותו לקרבו, לפנימיותו, לנשימה שלו, להולם הדופק שלו, למחשבות שלו. הוא חי את שם הוויה כל הזמן. אז מכיוון שכך, אז בעצם הוא ממשיך, טוב השם לכל, לרפא, להתחבר, להעלות רוחנית, לכל דבר, שם הוויה, הוא החיבור אל, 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 אל עצמותו התברך. ולכן, באמת, העצה שכשאנחנו באים ואומרים, כן, וידע כל פעול כי אתה פעל טוב, ואבין כל יצור כי אתה יצר טוב, ומה כל השם שמה באפור, אז תמיד צריך לומר מי, מי ידע כל פעול כי אתה, מי זה אתה הזה? שם הוויה. כי אתה פעל טוב, כי אתה יצר טוב. תמיד צריך לזכור את זה, תמיד לשנן את זה. וגם בתפילה עצמה צריך לזכור מי מדובר, אנחנו קוראים את זה, אנחנו לא עושים לב מה אנחנו רואים, את מי אנחנו ממליכים, אנחנו צריכים לדעת את מי להמליך, בעיקר בדור כל כך אומלל שאנשים סוטים ופתאום ממליכים כל מיני השם הרחם, כל מיני דברים שלא, דברים אחרים שהם לא מן העניין, צריך לדעת, לכוון בצורה מדויקת ולהמליך את שם הוויה בעולם. כי באמת, באמת, כל השמות האחרים, שם אדנות, הוויה הוא אדנות, הוויה הוא אלוקים. כל השמות האחרים הם בעצם כינויים לפעולות של שם הוויה, כך אומר גינת אגוז, כך מביא גם כן הרב יוסף ג'יקטילה, ושערי הוראה, כך מביאים, חכמי ישראל, גדולי ישראל, כולם מסכימים בדבר הזה, הפרדס ריבונים, רמק, שם הוויה הוא השם, והקדוש ברוך הוא אחד ושמו אחד. וכשאנחנו מבינים את זה, השם למלך הכל הארץ ביום ההוא יהיה, השם אחד ושמו אחד. כשאדם מכוון אליו על ידי שם הוויה, ומכוון ומזכיר את זה כל הזמן, וממליך אותו, ומזכיר לעצמו בראש, אז זה נקרא, כן, זה נקרא באמת, כל אשר קראו באמת, קראו בשם לכל קורא ולכל אשר קראו באמת. כי הוא האמת. וזאת הכוונה, בכל מקום אשר תזכיר את שמי יבוא אליך, וברכתיך. אז זה נקרא להזכיר. להזכיר המחשבה, להזכיר ברעיון, להזכיר בלראות שם הוויה ואור בהיר מול העיניים את האותיות, ולחשוב כל הזמן שיביתי, הוויה לנגדי תמיד. כאשר אדם בא ועושה את זה ומכין את עצמו להיות מקדש להשם, אז הקדוש ברוך הוא ממשיך אליו ומטה אליו חסד. הוא בונה את המקדש הפנימי בתוכו, כדי להיות ראוי בכלל לראות את המקדש, ובירושלים עיר הקודש ולא בשום מקום אחר. רוני, אתה איתי? אני מדבר עם עצמי. הלו? בוודאי שאנחנו איתכם הרב, פשוט שמו את הטלפון על שקט. הבנתי. אז כמו שאמרתי, כשאדם במשך השנה מחתים את עצמו בכל מיני קטמים ומתלכלך, והוא כאן הוא צריך להתנקות, אבל כמו שאמרתי, יום כיפור הוא יום עמוק יותר. עמוק שכל יהודי לא רק צריך להזדכך ולהתקדש, אלא כן, גם בתוך נפשו, כדי להיות טהור וקדוש, אלא מכל חטאיו, אבל יותר מזה, ברצון הפנימי שלו, הוא צריך להתחבר, לדעת את השם. דע את אלוקי אביך ועבדהו. וידעת היום ושיבות אל אוהביך. האמת הפנימית הזאת, כן, מוסתרת בדרך כלל, והיא לא מתגלה, אבל ביום הכיפורים, כן, פתאום אנחנו יכולים, עם כל ההכנות שלנו, עם כל ההזדקחות שלנו, כמלאכי השרת, אז נקלפות כל השכבות החיצוניות והנשמה הפנימית מתגלה במלוא זוהרה. הקדוש ברוך הוא מתקרב אלינו ביום הזה, והדבר מעורר את הנשמה שבקרבנו להסיר מעלה את כל השכבות החיצוניות ולגלות את המהות הפנימית האמיתית, את הנקודה היהודית, את היעלום הבוהק הזה שנמצא בנשמתו של יהודי,
כן? כדי ששום חטא לא יוכל לפגוע בו, שום חטא לא יוכל להכריע את ה... את ה... אנחנו צריכים לדעת גם דבר אחד, שבאמת היעלום שבכתר, זאת התשובה. סיבה אחת, כי אין שום דבר שיכול לגלות את ייחודו של הקדוש ברוך הוא בעולם, וזאת המטרה, אלא התשובה. על ידי זה שזדונות נהפכים לזכויות על ידי תשובה מעלייתה, זה אומר שאנחנו לוקחים את החטא עצמו ואת הפשע ואת הנגע ולהיפך חשוך לנאורה ומרירה למתיקה ומוות לחיים, זה נעשה על ידי כוחה של תשובה. ובאמת, הבעל שם טוב אמר ש... חצה איזשהו נער, יש איזה סיפור שהוא חוצה, שהוא נער, הוא לוקח את הגלימה שלו ונוגע במים, והמים נקראים שם, והוא חוצה את הנהר, ושאלו אותו, למה אתה משתמש בשמות הקודש? לא השתמשתי בשמות הקודש, השתמשתי באמונה פשוטה, אמונה תמימה. הנקודה היא שעל ידי אמונה שלמה, בכוחה של תשובה, באמת ובתמים, ובמדרגות הגבוהות ויותר שלה, מגיעים, חזל מלמדים אותנו, יש כל מיני דרגות של תשובה, אבל הדרגה הגבוהה ויותר שלה יכולה להחיות מתים, כי היא יכולה להפך חושך לאור, מר למתוק, מוות לחיים, כי כמו שרבי שמעון בר יוחאי אומר את זה, אלו הם באי בית מדרשו של משיח בן דוד, שמהפכים, למה? כי הם מגלים את ייחודו, הם מגלים שגם הרע, כל מה שהוא עשה בעולם ונראה מתנגד כביכול לקדושה ולקדוש ברוך הוא של דבר, הוא רק שרת את הקדוש ברוך הוא, וגילה את ייחודו בעצמו, גם אם הוא מרד בקדוש ברוך הוא, אבל על גביו ועל חשבונו התגלה ייחודו של הקדוש ברוך הוא בעולם, בזה שסופו של דבר הוא מהפך רע לטוב ומוות לחיים. אז יש לו כאן את כוח האמונה הפשוטה והתמימה שיש. הרבה בדיוק מה שאתם אומרים פה, העניין של הדברים האלה, שבעצם הקדושת חיים זה דבר מאוד גדול, ובעצם אין שום היגיון במי שחושבים שהבעל שם טוב הקדוש רצה לזרוק את הבת שלו לים כדי שהספירה לא תטבע, ויש שם את הכתבים שלו. הם בעצם מהפכים את קדושת חיים. ויש שאתה נוגע בזה כל הזמן, אז אני אגיד לך משהו. תסתכל לרגע על התפילה שאתה אומר בעשרת ימי תשובה. זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים, כותבנו בספר חיים, למענך אלוקים חיים. כל הזמן מפלים על חיים. אתה יודע, יש מדרש שאומר שכל מה שמשיח בן דוד בסך הכל מבקש מהקדוש ברוך הוא זה רק חיים. תן לי חיים. אני אמסור את הנפש כדי להילחם למען מלכותך בעולם. תן לי חיים. אז הרב, מי שחושב אחרת יש לו שיבוש הדעת. זה מה שאנחנו מנסים להסביר. שמי שחושב שיש פה שיקול דעת מול ספרים שנכתבו או מול אדם חי, בעיקר הבת של צדיק, אז יש פה שיבוש דעת שלאחר מכן גורם לאנשים לטעות ועוד דברים. רוני, זה נכון מה שאתה אומר, זה שיבוש הדעת, ויותר מזה, אני יכול לומר לך, זה לא השיבוש היחיד. אתה נתפסת על איזשהו שיבוש אחד, ובאמת זה נכון מה שאתה אומר. ויש הרבה שיבושים לצערי, הלוואי שזה רק היה כל הבעיה, והייתי יושב לדבר איתך כל התוכנית, רק על השיבוש הזה, איך שהוא זרק את ביתו לים בשביל הכתבים. אני, אתה יודע מה? בואו אני אגיד לך משהו, הסיפור הזה יש לו גרסה אחרת, אתה רוצה לשמוע את הגרסה האחרת? כן, בוודאי. אוקיי, אז הבעל שם טוב יוצא ממז'יבוז, והוא מבין שהוא בחינה של נפש של דוד, לדוד המלך, והוא רוצה להגיע לאור החיים הקדוש שנמצא בארץ ישראל, שהוא בחינת רוח של דוד המלך, והוא יודע שהוא צריך לגשת לאור החיים הקדוש, כי אם הנפש תגיע לרוח, אז הם יוכלו יחד להביא את נשמת משיח. וכך הוא יוצא ממז'יבוז, הוא מגיע באיזשהו שלב לטורקיה, לקושטה, כן, ושם שמעו שם שהגיע איש מלומד בניסים, אז הווזיר או השליט הטורקי חיפש אותו, נמלט משם. ועלה לספינה והיה בדרך לארץ ישראל. ואז, תוך כדי נסיעה, האונייה חישבה להישבר, וכאילו הגיע פתאום רוח שערה, והאונייה התחילה להיטלטל, והתגלה אליו הסמך מן ואמר לו שיחזור חזרה. אז הוא רצה להביא את הגאולה, הוא רצה להיפגש עם אור החיים הקדוש,
אז הוא אמר לו, תשמע, אם אתה רוצה לפגש עם אור החיים הקדוש, אז אתה תשכח את כל, את כל התורה שלמדת, ואתה תדע, רק, תשאל לך רק א' ב'. אז מה אף על פי כן? וכך באמת נשתכחה ממנו כל התורה, וישאר לו רק, רק א' ב', והוא לא, לא זה, ואז פתאום ביתו נפלה לים, וניסו להציל אותה, ותוך כדי שהם נשים המלאכים, או אנשי הצוות ככה לכתוב ולהציל את, את ביתו, אז הוא ראה, התגלה אליו הסמכנה, הוא אומר, ביתך תתבע, ואז הוא הבין שזה לא הגיע זמן הגאולה, זה לא השעה. הוא ביקש שייתו את האונייה לכיוון חזר, לכיוון מג'יבוש, וכך, ברגע שייתו את האונייה לכיוון הסירה או האונייה, מה שזה לא היה שם, לכיוון מג'יבוש, אז הסערה פסקה והוציאו את ביתו. אז זה סיפור אחר לגמרי, ומעניין שאתה מספר את הסיפור עם גרסה אחרת, וכל אחד שומע את הסיפור הזה עם גרסאות שונות ומשונות, ובאמת אפילו לא התפלא שהשיבושים. לא, הרב, שמענו את הגרסה מהרבנים הגדולים של ברסלב, זה העניין, שאת הגרסה הזאת שמענו, לא סתם אנחנו מעלים ספציפית את הגרסה הזאת, כי זו הגרסה היחידה ששמענו מגדולי הרבנים של ברסלב, אנחנו לא נזכיר שמות. בסדר, אז אוקיי, באמת מה העניין הזה שבאמת סתם מצד, אפילו מצד בוא נסתכל רגע מצד ההלכה. נסתכל מצד ההלכה. אדם צריך שעל פי ההלכה שיהיה לו בן ובת כדי לקיים מצוות פרי ורבייה. אז מה יקרה אם יש לו בן ובת ואחר כך מתו ולא ילדו ילדים? לא קיים מצוות פרי ורבייה. זה צריך לקיים מצוות, זה דאורייתא, נכון? אז איך... איך אפשר סתם מצד אפילו מצד הטכני של הדבר, מצד ולא מדבר על זה שזה חיים, מה זה חיים, זה פיקוח נפש, מה זאת אומרת? וחי בהם ולא שימות בהם, זה התורה. אז זה בוודאי ובוודאי לא שייך להגיד כזה דבר, זה לא עולה על הדעת. אני לא... יש הרבה, כמו שאומרת, יש הרבה אגדות, מהאגדות יוצרים דתות חדשות. אז זהו, למה שאנחנו מדברים על זה, כי יש פה בעיה שגדולים רבנים של ברסלב שמעבירים את המסר הזה, גורמים לשיבוש גדול אצל החוזרים בתשובה שנמצאים אצלהם, שאין להם את המושג של קדושת החיים, וחושבים שבאמת היה אופציה כזאת. אז תראה, יש, נכון? יש אנשים שמכוונים לא נכון, ויש אנשים שפתאום תופסים רבנות ומכוונים בצורה לא נכונה ולא מדויקת. זה מאחי טייסיק שבאמת הוא היה ראוי להיות רב או מנהיג, באמת לכוון שהוא בעצמו מכוון עם השקפת עולם. לא יודע, זה צריך פשוט... פה אנשים באמת שיש להם דעת תורה אמיתי, שבאמת גם את הסיפורים ידעו לכוון אותם בלי הלכה ולפי הקו העמידה, ולא לשבש את הדעת עם השקפת עולם זרות או שונות ומשונות. הכתבים לא עובדים, גם אם כתבנו, גם אדם כתב כתבים, רבי נחמן כתב דברים שפשוט העולם לשיקתם, לא היה ראוי ופשוט הכתבים נשרפו, אבל עצם זה שהם הורדו לעולם בכתב, הם פעלו את פעולתם בשמיים, זה לא פעולה, פעולת הכתיבה היא לא פעולה רק חיצונית על מנת שאנשים אחרים יכולו לקרוא, זה פעולה שפועלת ועושה רושם. בשמיים, היא פעולה של מאבק, היא פעולה של מלחמה, להוריד לעולם את, את הרעיון. כשאדם מוריד לעולם את הרעיון הזה, הוא פעל בשמיים, הוא שיר את חותמו שם, הספרים כתובים. הם לא נעלמים, גם הם לא נכתבים כאן על דף, בסופו של דבר, שום דבר פה לא נשכח, אין כלום שנעלם. אתה יודע מה, בוא נגיד לך את זה ככה, אפילו אם אתה אתאיסט אתה מבין את זה, כי יש חוק שימור האנרגיה והמסה, האנרגיה לא עובדת, אין פה, אי אפשר להכחיל אנרגיה, זה בעולם הגשמי, מה עם העולם הרוחני, תגיד לי, עם אנרגיות רוחניות וחידושי תורה על אחת כך וכמה, על מה מדברים? ודאי שוודאי זה לא נעלם מן העולם, אלא זה הכל קיים והכל, ואחרי שהבעל שם טוב הוריד, וגם אם זה נכתב, אחר כך נשרף, אז הוא כבר הוריד את זה לעולם, מי שכתוב את זה אחר כך, זה כבר לא אותו דבר, זה כבר הורד לעולם על ידי הבעל שם טוב. בעמל ובמאבק להוציא ולשבר את הקליפות, אתה מבין? כן, ודאי.
זה דברים שלצערנו הרב הרבה מאוד לא יודעים את הדברים האלה, ומאחר וכך יש להם את הדעה המשובשת ומגיעים לעניין שאחרי זה אפילו מתפללים כמו שאמרנו במקום לקדוש ברוך הוא אלא לצדיקים שנפטרו, והם לא קולטים שיש פה עבודה זרה. הם בתמימות אומרים להם איפה שלומדים להתפלל, וקיבלנו טלפון. בפירוש אמרה לו הדרוש על המתים. אנחנו לא... אתה יודע, אני זוכר את הסבתא שלי, סבתא חנינה, אישה צדיקה, אישה מהדור הקודם, הייתה הלכת למזוזה, שמה את היד על המזוזה, ומתפלל לקדוש ברוך הוא בזכות רבי שמעון בר יוחאי ורבי מאיר בעל הנס. אני תמיד מזכיר רבי שמעון ורבי מאיר, רבי שמעון ורבי מאיר. אבל מה זאת אומרת, הם לא היו פונים לרבי שמעון בר יוחאי, לא פונים לרבי מאיר. הקדוש ברוך הוא בזכות רבי שמעון בר יוחאי ורבי מאיר, מזכירים זכות, לא פונים, לא דורשים אל המתים. ובוודאי בוודאי לא מתפללים אליהם, לא דורשים אל המתים, ולא מתפללים אל המתים, ולא לנשמות, ולא למלאכים, וצריך לזכור את זה.